במסגרת הסדרה הזאת של בימת החוקר שעוסקת במחלוקות, אנחנו מגיעים במפגש הזה איתי לשלב בתולדות העולם היהודי והתרבות היהודית שמתאפיין במחלוקות רבות באופן, אני לא יודע אם לומר יוצא דופן, כי אנחנו עם יוצא דופן ביכולת המחלוקת שלו, אבל בהחלט בשלב בעל חשיבות פורמטיבית בתולדות ישראל. מכיוון שעצם המושג של יהדות ועצם הקונספט של עם יהודי הוא במידה רבה תוצר של התהליכים ההיסטוריים והתרבותיים שמתרחשים בימי הבית השני. כמובן זה לא כל הסיפור, יש חשיבות רבה גם למה שקורה בימי הביניים ובעת החדשה, אבל מה שיש לפני כן הוא עדיין לא בגדר יהדות, כן? זה בגדר ישראל, ישראל הקדום, ישראל של תקופת המקרא, אבל זה עדיין לא העולם היהודי. רק מן השלב של ימי בית שני ואילך אפשר לדבר על יהדות ועל עם יהודי. ואני רוצה שנסתכל על העולם הזה של המחלוקת והפילוג, ובמיוחד החלוקה הכיתתית, בזיקה לעדותן הישירה של מגילות מדבר יהודה. אני מזכיר לכולנו שהמילה כיתה אכן נגזרת מהשורש קטת, לא במובן של כיתות רגליים, כי אם במובן של שבירה, כן? מחיתות. ועצם המושג למעשה כבר מביע את הרעיון שיש שלם שנשבר. ואנחנו צריכים לשאול את עצמנו עד כמה המסגרת המושגית הזאת תקפה לעולם שאנחנו מדברים עליו. האם, כלומר, אנחנו מסתכלים היום על הקבוצות האלה כעל כיתות, זאת אומרת שברים מן השלם, אבל אנחנו צריכים לשאול את עצמנו כל הזמן, האם הם תפסו את עצמם כחלק מן השלם או לא, כן? אתם תראו שהשאלה הזאת תלווה אותנו בצורות שונות לאורך הדיון. כאשר אני רוצה לתחום את דיוננו גם מן הבחינה ההיסטורית וגם מן הבחינה של הקורפוס הספרותי, הטקסטים שאנחנו מדבר עליהם והתקופה שאני מתמקד בה היא תקופת הבית השני. אבל תקופת הבית השני היא עצמה תקופה ארוכה ביותר, ארוכה למען האמת יותר מתקופת הבית הראשון, כן? ואני מדבר בעיקר על חלקה המאוחר. וזו כשל עצמה כבר תקופה ארוכה למדי, והייתי שמח לחלק אותה עוד, אבל כפי שתראו, הטקסטים לא כל כך עוזרים לנו, מכיוון שאנחנו לא יודעים מתי בדיוק לתארך אותם. אנחנו יודעים שהם יכתבו על רקע התקופה ההלניסטית רומית, אבל איננו יודעים לומר מתי בדיוק בכל שלב ושלב נכתב כל טקסט וטקסט. על התקופה הזאת כן, אפשר לחלק אותה באופן גס מאוד בעוד חלוקת משנה אחת, והיא אמצע המאה השנייה לפני הספירה. כן, באמצע המאה השנייה לפני הספירה, כזכור לכם, כן, מוטלות גזרות הדת של אנטיוכוס הרביעי, פורץ מרד המכבים, החשמונאים מנצחים ומייסדים מדינה עצמאית, ממלכה עצמאית בסופו של דבר, שעומדת בסימן העצמאות הפוליטית, כן? וגם מבחינה יהודית פנימית בסימן סוף שליטתו של בית צדוק בכהונה הגדולה בבית המקדש. כן, מאותו שלב ואילך בית חשמונאי אוחז בכהונה הגדולה. כן, זאת שאלה מורכבת, האם באמת בית זה כל הכהנים שהיו לפני כן היו באמת מבית צדוק או לא? נניח שכן. האם כל הכהנים שבאו אחר כך היו בדיוק מבית חשמונאי? בואו נניח כרגע שכן. התמונה כמובן קצת יותר מורכבת, אבל מכל מקום, מאמצע המאה השנייה ואילך, אנחנו שוב פעם נמצאים עדיין בתקופה ההלניסטית רומית, אבל במסגרת פוליטית ותרבותית קצת אחרת. על התקופה הזאת, כן, על התקופה ההלניסטית רומית בכלל ועל התקופה החשמונאית בפרט, מספר לנו, המקור העיקרי שלנו, לא היחיד, אבל אחד המקורות העיקריים, הוא כמובן יוסף בן מתתיהו. הוא עצמו, כפי שאתם יודעים, משתמש במקורות קודמים. כשאנחנו קוראים את יוסף בן מתתיהו, צריך תמיד להבחין בין מה שהוא דברי יוספוס, לבין מה שמצוטט ממקורותיו. להלכה,
זאת חלוקה פשוטה, בפועל מורכבת מאוד ולא תמיד ברור מה שייך למי. אבל יוסף בן מתתיהו מתאר לנו את החברה היהודית של התקופה הזאת בתור חברה מפולגת. הוא מתייחס לזה באריכות רבה בספר מלחמת היהודים או המלחמה היהודית בספר השני, אבל כיוון שזה תיאור מאוד ארוך ומפורט לא הבאתי אותו בפניכם, הבאתי את התיאור המקוצר יותר שנמצא בספר ה-18 של קדמוניות היהודים. לא נקרא את כל התיאור הזה, אבל אני רוצה שתשימו לב לפרט מכריע בתיאורו, כן? וכך אומר יוספוס, ליהודים, אני קורא מסעיף 11, ליהודים, כן, מי שזה נמצא כאן, ואם אתם לא רואים, תאמינו לי, אני יכול לנסות להגדיל את זה. יותר טוב. פה הוא לא נגזים, צריך קצת לסבול. ליהודים היו מימים קדומים מאוד שלוש פילוסופיות שדרשו בחוקי האבות. הפילוסופיה של האיסיים, של הצדוקים, ופילוסופיה שלישית שהגו בה האנשים הקרויים פרושים. אמנם דיברתי עליהם בספר השני של מלחמת היהודים, אף על פי כן אזכיר אותם עכשיו גם עכשיו בקיצור. ומכאן ואילך הוא מפרט את עניינן של שלוש הקבוצות הללו. על הפרושים הוא אומר שהם מזלזלים בצורכי החיים ואינם נוטים כלל לתענוקות, הולכים אחרי ההלכה וכן הלאה, כן? על הצדוקים מאיר הערה על התיאולוגיה שלהם, שהנשמה נעלמת יחד עם הגוף. כשהוא מגיע לאיסיים הוא נסחף לתיאור נרחב יותר, ומתאר אותם בפירוט רב יותר מכל מה שהוא מקדיש לשאר, זה נכון גם לגבי הספר השני של מלחמת היהודים, וממשיך וכן הלאה. זה תיאור מקוצר בלבד, אני לא רוצה להיכנס לפרטים, אני רק רוצה שתראו שלפי עדותו החברה היהודית, או יותר נכון התרבות היהודית של ימי הבית השני, היא עצמה כבר מתפלגת בין זרמים מחשבתיים שונים. הוא מציג אותם בתור פילוסופיות, צריך לזכור כמובן שיוספוס כותב לקהל קורא יוונית, כן? אז הוא מציג את האירועים ואת הדמויות בממלכת יהודה החשמונאית וגם אחר כך במושגים שמובנים ומוכרים לקהל הנוכרי קורא היוונית שלו, אבל במושגים יהודיים פנימיים, אם אתם קוראים היטב בין השיטים וגם מה שנאמר במפורש, אין מדובר רק בזרמים אידיאולוגיים מחשבתיים, מדובר גם בזרמים שנבדלו זה מזה בתפיסותיהם לגבי קיום החיים הלכה למעשה. ואומר, איך צריך, אם תרצו, אולי אני אנסח את זה בצורה קצת פרובוקטיבית ואפילו דמגוגית, מהי המשמעות של להיות יהודי? מהי המשמעות המעשית? כאשר ההנחה היא שבין השאר המשמעות של המושג הזה היא לקיים את מצוות התורה, אבל נחשפת כאן מחלוקת עמוקה מאוד מהי הדרך הנכונה לקיים את המצוות. כן? על הנושא הזה יש, ועוד נראה מיד, מחלוקות רבות ועמוקות מאוד. כן? אז יוספוס מתאר לנו, ועוד דבר שצריך להגיד לגבי תיאורו של יוספוס, פחות כאן ויותר במקומות אחרים, שלמעשה כאשר יוספוס מתאר את מספר האנשים בכל קבוצה, מדובר במספרים קטנים עד להפליא. כן, לפעמים אנחנו מדמיינים את הפרושים בתור, כן, כאילו היו ממלאים את אצטדיוני בלומפילד וטדי וכן הלאה, ולא היא. מדובר לפי מספריו של יוספוס באלפים בודדים בכל קבוצה, ואם נגיד אפילו שהוא, וזה לא רגיל, כלומר בדרך כלל הקדמונים מפריזים כלפי מעלה, כן, אנחנו צריכים להוריד להם אפסים. בסך הכל, אם נלך לפי החישובים הנדיבים ביותר, ונוסיף את כל הדמויות שנגיד שהוא לא מונה אותם, לא נגיע בכל הקבוצות גם יחד אפילו ל-50,000, ואני הייתי נדיב בצורה בלתי רגילה. מדובר אם כן בעצם בקבוצות אליטה. מדובר בקבוצות קטנות, מובילות דעת קהל, ויוספוס גם אומר במפורש בכמה מקומות, הוא אומר למשל רוב העם נטע אחרי הפרושים, זאת אומרת רוב העם לא היה פרושי, כן? אז אנחנו מדברים על קבוצות יחסית קטנות,
אבל כרגיל אצל אחינו הישראלים בכל הדורות, קטנות אך רעשניות. ואני רוצה שמה שנעשה זה שנסתכל על אחת הקבוצות האלה כפי שהיא נודעת לנו מתוך כתביה היא, לא מתוך התיאורים שלה מבחוץ, אלא מתוך עולמה הפנימי. אני חייב להזכיר כאן את עבודתו של ההיסטוריון אלברט באונגרטן מאוניברסיטת בר אילן, שהקדיש לנושא הכיתתיות מחקרים רבים ובמיוחד שני ספרים, האחד באנגלית והשני בעברית, שמהרבה בחינות בעיניי הם המחקר המעמיק והמאלף ביותר על תופעת הכיתתיות בימי בית שני. כן, גם אם לא מסכימים עם כל פרט וכל תזה בספר הזה, הוא העיר באור חדש לגמרי את כל התופעה תוך כדי הסתייעות גם במודלים מתחום הסוציולוגיה ומדעי החברה. אם כי, כפי שאתם תראו, אני הולך בדרך אחרת, אבל עדיין כל מי שמתעניין בנושאים האלה, אני מזמין אתכם ואתכן לקרוא את ספריו שהם מאלפים ביותר לענייננו. אני רוצה, אם כן, לעשות זום אין על הקורפוס הספרותי שאנחנו הולכים להסתכל עליו, ואנחנו הולכים להסתכל על ספרות המגילות. המגילות, או מה שמכונה מגילות מבר יהודה, או Dead Sea Scrolls באנגלית, שהוא מונח שאני לא כל כך אוהב, כן, כי אף אחת מהמגילות לא התגלתה בים המלח, in the Dead Sea, כן? לו המגילות היו מושמות בים המלח, לא הייתה נשארת לנו אף מגילה כמובן. המגילות כולן התגלו באתרים בסביבות ים המלח, ולכן השם מגילות מבר יהודה מתאים להן יותר. מגילות התגלו באתרים רבים במדבר יהודה, מצפונו ועד דרומו, כן? מכתף יריחו ועד מצדה בדרום, אבל אני הולך לדבר בעיקר, למעשה כמעט בלבד, על המגילות שהתגלו בקומרן, בסייג חשוב שאני מיד אזכיר אותו. זה האוסף הגדול ביותר, זה גם האוסף הקדום ביותר, כן? המגילות שהתגלו באתרים אחרים שייכות ברובן לתקופה שבין שתי המרידות, בין המרד הגדול, כן, של שנות ה-60 של המאה הראשונה, לבין המרד, אי אפשר להגיד המרד הקטן, אבל מרד בר כוכבא של שנות ה-30 של המאה השנייה, כאשר האתר במצדה הוא מין אתר ביניים, כן, הוא בעצם משקף לנו את סוף גל ההדף של המרד הגדול. אני מתאר את זה כאילו האתרים האלה לגמרי מנותקים אחד מן השני, אבל זה לא בדיוק ככה, כן? יש קשרים מסוימים במיוחד בין מצדה לבין קומרן, וזה מתבטא בין השאר בעובדה שיש לנו לפעמים עותקים שונים של אותם חיבורים בשני האתרים. וכפי שהזכיר יובל, כיוון שאני עובד על חיבור אחר שנקרא שירי עולת השבת, זה חיבור שהוא אחד מהחיבורים האלה, כן? יש לו 10 עותקים, 9 נמצאו במערות שונות בקומרן, אבל אחד מהם, העותק הזה התגלה במצדה, וזה מרמז על קשר בין האתרים, על טיבו של הקשר הזה צריך עוד לחשוב ולעיין היטב, אבל מכל מקום קשר כלשהו יש, ולמרות כל זאת אני הולך להתעלם ממצדה כליל בדבריי. ואם כן, אני מתמקד במגילות קומרן, ועל מגילות קומרן שוב אפשר לדבר הרבה בפני עצמן, ואני גם מקדיש לנושא הזה קורס שלם שאני לא אעשה כאן, לא על רגל אחת ולא בכלל, אבל דבר אחד אתם צריכים לדעת, מגילות קומרן, אנחנו מדברים מגילות, אבל כן, אתם חושבים על מגילות וזה בסדר וזה לגיטימי וזה מה שאתם רואים בהיכל הספר, אבל למען האמת רוב המגילות נראות יותר ככה, כן? רוב המגילות הם קטעי מגילות. המגילות התפוררו לאלפי קטעים, כן? לפי הערכה המקובלת, אנחנו מדברים על 25,000 קטעי מגילות, שאחרי עבודה של יותר מ-70 שנה, אנחנו יודעים לומר היום שהם שרידים של כ-930 מגילות, כן? למען העיגול, כיוון שאני גרוע במתמטיקה, אני אגיד כ-1,000 מגילות. האמת היא שאנחנו לא יודעים כמה מגילות בדיוק היו שם, מכיוון שככל שהמחקר מתקדם, אנחנו צריכים לצרף צירופים או להפריך צירופים שהוצאו בעבר, ולכן המספר המדויק נע בין 930 ל-970, תלוי באיזה יום תתפסו אותי ומה מצב הירח. אז אני אעגל את המספר, אתם תסלחו לי, כשעוברים את ה-900 זה כבר לא ממש משנה, כ-1,000 מגילות.
בערך 25, בין 20 ל-25 אחוז מהקורפוס הזה, אלו מגילות מקרא, העותקים הקדומים ביותר שיש לנו של הספרים שאנחנו מכירים בתור ספרי המקרא. אלה ספרים, אלה מגילות שתופסות נתח מאוד ניכר מזמן המחקר שלי, אבל אני לא הולך לדבר עליהם כלל עכשיו. חלק אחר הוא ספרים שהכרנו בתרגום ליוונית או לשפות אחרות, כיוון שמקורם העברי או הארמי עבד לאורך הדורות, אבל התגלה מחדש בזכות גילוי המגילות. אלה המגילות שאפשר לקרוא להם בצורה לא לגמרי מדויקת, מגילות של ספרים חיצוניים, של ספרות חיצונית. ועוד הרבה מאוד טקסטים נוספים, שלא ידענו עליהם שום דבר לפני כן, והם צפו מתהום הנשייה בזכות גילוי המגילות. וחלק ניכר מן המגילות הללו, שייכים לקורפוס או קורפוס המשנה שנקרא לו בשם ספרות כיתתית. ספרות כיתתית, הווה אומר, ספרות שלפי ההשערה משקפת את עולמה הרוחני של הקבוצה החברתית שחיה באתר הזה שאנחנו קוראים לו היום קומראן. כן? אני מסב את תשומת לבכם לעובדה שמדובר, אתם תסלחו לי על המילה, בחור. קומראן זה ממש חור. אתם לא תגיעו לשם במקרה, ואתם תצטרכו ממש לטלטל את ה-GPS שלכם, כן, את ה-Waze, כן, בעת העתיקה, כדי להגיע לשם. אנשים לא מגיעים לשם במקרה. אנשים מגיעים למקום הזה רק מתוך כוונה להתרחק מכל מקום יישוב אחר. זה לא כל כך רחוק מיריחו, זה לא כל כך רחוק מירושלים, בשלושה ימי הליכה אפשר כנראה לעשות את זה, אם תשרדו את העקרבים, הנחשים והשמש הקופחת, אבל זה לא תענוג גדול לעשות את הדרך הזאת. כן? באזור הזה לא צומח שום גידול חקלאי חוץ מעצי תמרים שיכולים לשאת את מליחות הקרקע, שום בעל חיים מבוית לא יכול לגדול, כן, אפשר לתרבט אותו שם חוץ מאיזים שיכולת לאכול את מעט העשב הזה, וגם לקבל מים זה לא כל כך קל, מים שראויים לשתייה. אנחנו מדברים על אנשים שרצו להגיע לשם כיוון שהם התרחקו מהמרכז. ואלה אנשים שבעליל היו במסע חיפוש רוחני, זה ניכר בהרבה מאפיינים ארכיאולוגיים של האתר, כן? לדוגמה העובדה שהאתר כולל מי שהיה איתנו בסיור שעשה בית הספר לפני כמה שבועות, יכול היה לראות בעצמו או בעצמה, רוב המתקנים באתר הם מתקנים שיתופיים, אין שם בתי מגורים, אנשים כנראה גרו במערות שבסביבה, מה שגם, כן, נשמע הגיוני, כי הרי שם זה יכול להגיע ל-40 מעלות בצל ביום טוב, ביום קריר, אז במערות הרבה יותר נעים, כן, אז זה בעצם היה סוג של קיבוץ, תסלחו לי שאני... אני מתנצל בפני הקיבוצניקים, זו לא אנלוגיה מדויקת, אבל זו אנלוגיה לא, גם לא מאוד רחוקה. קיבוץ אבל במובן הקשיח של המילה, כן? אנשים שחיו חיי שיתוף מלאים והקדישו את עצמם לתועלת הציבור. ואני רוצה להסתכל אם כן על חווייתם ככת, חווייתם כקבוצה שמתרחקת מהמרכז. פורשת מכלל ישראל, כפי שאתם תראו מיד, סבורה שכל שאר העם טועה ובגדול, ובעקבות זה עומד להעמיד חורבן על עצמו ועל העולם. זאת אומרת, אנחנו המעטים צודקים וכל השאר טועים כל הזמן. תחושה אגב לא בלתי מוכרת לחולקנו, נכון? אני רוצה שנסתכל על החוויה הזאת, לא מהזווית הסוציולוגית שלה ולא מהזווית ההיסטורית שלה, אלא מהזווית של מי שחברים בקט הזאת, כפי שאנחנו יכולים לחלץ את החוויה הזאת מתוך כתביהם. כן? כפי שאתם תראו, אני לא אוכל להימנע גם מהאספקטים שדיברתי עליהם, אבל אני רוצה להעמיד במרכז הדיון שלי את הטקסטים עצמם, ודרכם לחוות את העולם הזה. זה מסע שיש לו יתרונות ויש לו חסרונות, כן? היתרון הוא כמובן לחוות מכלי ראשון איך נראית חוויה כזאת, החיסרון הוא שאנחנו נהיה לגמרי בתוך הראש שלהם, כן? ובסוף ההרצאה יכול להיות שגם תרצו אתם לעזוב הכל וללכת למדבר, אם כן אז הצלחתי, כן? אבל אל תשכחו להשאיר צ'קים פה לפני שאתם עוזבים
ותורמים את כל רכושכם. בהליכה הזאת, להסתכל על התודעה הכיתתית מבפנים, אני מקבל השראה, לא בדיוק הולך לגמרי בדרך, אבל בהחלט מקבל השראה מעבודתו של מורי המנוח, שמריהו תלמון, שאחד מספריו המשפיעים נקרא The World of Qumran from Within, כן, וגם הוא ניסה לעשות את הדבר הזה, אם כי הוא כן ניסה להשתמש בכלים סוציולוגיים כדי לתאר את התופעה הזאת. זה בלתי נמנע כמובן, ולו היה לי סמסטר, הייתי עושה את זה, אבל בתוך הזמן המוגבל שלנו אני עושה משהו אחר. כפי שתראו, גם כך העמסתי הרבה מאוד על מסגרת הזמן שלי, ואנחנו נעשה מה שנספיק. כן? אני רוצה להסתכל בעצם על ארבעה טקסטים או חמישה, שכל אחד מהם חושף היבט אחר או ממד אחר של החוויה הכיתתית. אנחנו נתחיל בחיבור שנקרא ברית דמשק, וננסה לראות שבחלקו הראשון בעצם נותן לנו נרטיב מעין היסטורי, כן? סיפור תולדות הכת, מנקודת מבט מאוד מגמתית, כפי שתראו, אבל יש בו ממד ספרותי ומעין היסטורי כאמור, ודרכו אנחנו יכולים לראות איך הם סיפרו על עצמם, איך הם נוצרו. אחר כך נתקדם לפשר חבקוק, כן, שהוא טקסט פרשני, לכאורה זה רק פירוש על ספר מקראי, על ספר חבקוק, אבל למעשה הוא טקסט שמעביר בצורה מאוד חזקה את חוויית המציאות הפרנואידית, יש לומר, של הכת הזאת. אבל תזכרו, זה שאתם פרנואידים זה לא אומר שלא רודפים אחריכם. לאחר מכן נסתכל על סרך היחד שהוא חיבור אנתולוגי שלמעשה נוצר מתוך איחויים של כמה יצירות ספרותיות שונות, נסתכל על שתיים מהן. האחת היא מסע עיונית, למעשה החיבור התיאולוגי הקדום ביותר שהשתמר לנו בעברית. והשני הוא תיאורו של טקס הברית, שזה אם תרצו הדוגמה הקדומה, לא הכי קדומה בעברית, אבל אחת הקדומות בעברית של טקס הדלקת המשואות בהר הרצל, ונחתום בשירה. כן? אני מזהיר מראש, השירה הזאת היא, אתם תצאו בסופה באחת משתיים, או באקסטזה או בדיכאון קליני. מה? כן, אין ניגוד בין השניים, זה בעצם אותה חוויה משני צדדים שונים שלה כפי שתראו. ככל שנספיק. אוקיי, ואנחנו מתחילים בהתחלה, ודרך זה, דרך אגב כמובן, אני מנסה לתת לכם תמונה הוליסטית, דבר שאין צריך לומר אותו ובכל זאת אומר אותו, אני כמובן מסתכל על דוגמיות בלבד, ובכל דוגמית אפשר היה להעריך הרבה יותר, אבל אני רץ כדי לתת לכם בכל זאת תמונה רחבה, על חשבון הפרטים, כדי שתקבלו את התמונה, כן, של מה זה להיות חבר בקט. אוקיי, ואנחנו מתחילים בתפיסתה ההיסטורית העצמית של הקט, כפי שהיא מתגלה לנו בחיבור שהחוקרים קוראים לו ברית דמשק. אני אומר שזה חלק מהספרות הכיתתית, אבל למעשה זה יוצא הדופן שרמזתי לו קודם לכן, מכיוון שכתב היד שאתם רואים, שזה ממש הדף שאנחנו נקרא מתוכו, לא התגלה בקומרן, כי אם בגניזת קהיר. למעשה חקר המגילות התחיל כ-50 שנה לפני גילוי המגילות, כן? כאשר זוהו דפים ראשונים מתוך ברית דמשק וחיבורים אחרים מימי הבית השני, בין הדפים הבלים של גניזת קהיר, וחוקרי סוף המאה ה-19 וראשית המאה ה-20, כן, זה, הדפים האלה הגיעו לקמץ' כבר ב-1896 כנראה, אבל לקח זמן עד שפורסמו, נגיד חוקרי תחילת המאה ה-20 לא כל כך ידעו מה לעשות עם זה, כן? שכטר שפרסם אותם לראשונה הייתה לו הברקה בלתי רגילה, הוא קרא להם שרידים של חיבור צדוקי, וחיבר אותם לעולם הכיתתי של ימי הבית השני, אבל לא כל כך ידעו מה לעשות אותם, כי לא היה הקשר בשבילם. רק שהתגלו המגילות, והתגלה שבין המגילות יש עוד שרידים רבים, עותקים נוספים של ברית דמשק, התברר מהו ההקשר האמיתי של החיבור הזה, והתברר שהוא אכן קשור לעולמה של הכת. אם כי, אני חייב גם לומר פה, שכל החיבורים שאני מציג לכם בתור ספרות כיתתית, הם לאו דווקא שייכים בדיוק לאותה תת קבוצה. כן? ברית דמשק מתאר קבוצה קצת שונה
בכמה פרמטרים מן הקבוצה שמתוארת לנו בסרך היחד ובחיבורים אחרים, כך שאנחנו אולי מדברים כאן על מין קונגלומרט של קבוצות קרובות זו לזו, ולא בדיוק על קבוצה אחת, אני אגיד הקט באופן כללי, אבל גם פה יש מידה של חוסר דיוק. ואני רוצה שפשוט נקרא קטעים מתוך החיבורים האלה, וננסה להבין מה הם אומרים. אני קורא מתוך הדף הראשון של ששרד בגניזה של ברית דמשק, אבל חילקתי את הטקסט בהתאם למבנה הפנימי שלו, בסדר? זה לא השורות, השורות של כתב היד מסומנות במספרים תחלחלים. ואתה, שמעו כל יודעי צדק, ובינו במעשי אל, כי ריב לו עם כל בשר, ומשפט יעשה בכל מנעציו. כן? זה פתיחה מרשימה, כן? שימו לב איך מציגים את מעשי האל. אפשר להציג את מעשי האל בכל מיני דרכים, אפשר להגיד עליו שהוא רחום וחנון, אבל אפשר גם להגיד עליו שהוא כועס, כן? וזו דרך מיד להושיב את כולם במקום בשקט בפינה. כי במועלם אשר עזבו הוא, הסתיר פניו מישראל וממקדשו, ויתנם לחרב. על מה מדובר כאן? חורבן הבית הראשון, בהכרח, כן? הטקסט הזה, אנחנו לא יודעים בדיוק מתי הוא התחבר, אבל כיוון שהתגלו עותקים בני תקופת הבית, בהכרח הוא נכתב לפני חורבן הבית השני, ורבים מתארחים אותו למאה השנייה, או לכל המאוחר למאה הראשונה לפני הספירה. אז יש לנו כאן בעצם סיפור היסטורי, שנקודת המוצא שלו היא חורבן הבית הראשון, אבל הוא כמובן נתון במסגרת של הסבר תיאולוגי. החורבן היה עונש על חטאי ישראל, וזה כמובן לגמרי בעקבות ההצגה של המקרא את האירועים האלה. אבל בזוכרו ברית ראשונים, השאיר שארית לישראל, ולא נתנם לחלה. זאת אומרת, הם לא הושמדו לחלוטין. נותרה שארית פלטה. ובקץ חרון, 390, שנים 390, לתיתו אותם ביד נבוכדנצר מלך בבל, פקדם. ויצמח מישראל ומאהרון שורש מטעת, לראש את ארצו ולדשן בטוב אדמתו. אז יש לנו כאן עדות מעניינת, ש-390 שנה אחרי החורבן, כן? אלוהים הצמיח שארית קטנה שנועדה לשאת על גבה את כל מה שהובטח לעם ישראל בכללו. כן? זאת השארית שממנה יצמח עם ישראל העתידי. שימו לב שהתיאור הזה, עוד לפני שנכנסים לפרטיו, אינו עולה בקנה אחד עם תיאורה של שארית הפליטה שידועה לנו מן הספרות המקראית המאוחרת. הרי הספרות המקראית של תקופת שיבת ציון מתארת לנו את כינונה של קהילה שמורכבת משווי הגולה בירושלים, כבר בסוף המאה השישית, בתחילת המאה החמישית לפני הספירה, וזה לא 390 שנה אחרי החורבן, כן? לפי המקרא עצמו, זה מימוש של נבואת ירמיהו, וזה קורה רק 70 שנה אחרי החורבן. זאת אומרת, יש לנו כאן נרטיב היסטורי אלטרנטיבי. 390 שנה, חשבון פשוט מאוד, מראה לנו, אפילו אני מסוגל לעשות אותו, וזה, תאמינו לי, זה לא, צריך להיות מאוד פשוט בשביל שזה נצליח לעשות את זה, מביא אותנו לשנת 196 לפני הספירה, זאת אומרת, תחילת המאה השנייה לפני הספירה. עכשיו, יש כאן הרבה מאוד סיבוכים שאינני רוצה להיכנס אליהם, האם המספר 390 הוא מספר היסטורי, זה מספר שאנחנו מכירים אותו מנבואת יחזקאל בהקשר טיפולוגי, אז אולי זה לא ממש מספר אמיתי, כן מספר אמיתי, על העניין הזה, על המדוכה הזאת ישבו חוקרים רבים, אבל מכל מקום, שימו לב שאיך שלא נשחק עם המספרים, אנחנו נגיע בכל זאת למאה השנייה לפני הספירה. וזה נתון מעניין. זאת אומרת, לפי תפיסתה העצמית של הכת, אינני מדבר על המציאות ההיסטורית שאין לי גישה בלתי אמצעית אליה, אלא לפי תפיסתה של הכת, במשך כמעט 400 שנה, לא היה המשך אותנטי לישראל הקדום.
ההמשך הזה צץ רק כמעט 400 שנה אחרי החורבן, במאה השנייה לפני הספירה. מה קורה לאנשים האלה, לקבוצה הקטנה הזאת, שעכשיו נושאת על גבה או בידה את הלפיד של עם ישראל כולו? ויבינו באבונם, וידעו כי אנשים אשמים הם. זה ממש, תסלחו לי, תודעת ורשה כזאת, כן? קודם כל אנחנו אשמים. זאת אומרת, זאת קבוצה שחווייתה, מבחינת הפסיכולוגיה הקולקטיבית, היא חוויה של אשמה. זאת אומרת, נקודת המוצא שלהם, אנחנו חוטאים. והמפתח לגאולה זה ההכרה בכך. ההכרה בכך שאנחנו קודם כל חוטאים. אבל במה חטאנו? ואיך ניוושע? ויהיו כעיוורים וכי מגששים, זאת לא שגיאת דפוס, זה ממש ככה כתוב בכתב היד, דרך שנים 20. זאת אומרת, עוד 20 שנה, אנחנו מגיעים לפי החשבון שלהם לפחות, ל-176 לפני הספירה, הם חיפשו את דרכם, כמו עיוורים באפלה. ויבן אל, אל מעשיהם, כי בלב שלם דרשוהו. ויקם להם מורה צדק להדריכם בדרך ליבו. אז אלוהים אמר, טוב, מדובר בחבורת תינוקות שנשבו, אין להם מושג מה הם עושים, אבל הכוונות שלהם טובות, בואו נעזור להם. והוא שולח להם דמות שאיננו יודעים מה שמה ההיסטורי, אבל היא מופיעה בכמה וכמה חיבורים בספרות הכיתתית, בכינוי הזה, מורה צדק או מורה הצדקה, וברור שמתוך התיאור הזה שהוא הדמות של המנהיג הקריזמטי שהצליח לגבש את הקאט הזאת ולהעביר אותה מקבוצה של עיוורים ומגששים לקבוצה עם תודעת שליחות וייעוד משלה. ויוודע לדורות אחרונים את אשר עשה בדור אחרון בעדת בוגדים הם שרי דרך, היא העת אשר היה כתוב עליה, כפרה שוררה כן שרר ישראל. עד עכשיו היינו בסיפור די ברור, כמובן כיוון שדילגתי על הרבה שלבים בדרך, אבל פה כבר הטקסט מתחיל להיות דחוס יותר, הסגנון שלו מתחיל לעשות קצת יותר אניגמטי, והסיבה, כפי שאני אראה מיד, היא שבעצם, זה כבר היה קודם, אבל פשוט לא הראיתי לכם, הטקסט הזה מניח שאתם יודעים את המקרא בעל פה. ובכל צירוף מילים כאן למעשה נרמז פסוק או כמה פסוקים. דילגתי על זה כי זמננו קצר, אני מיד ארחיב ואראה לכם איך זה עובד העיקרון הזה, אבל אתם צריכים לדעת שבשביל הבנה מלאה של הטקסט הזה, צריך לעבוד צמוד עם הקונקורדנציה. כי יש פה הרבה מאוד רמיזות סמויות לפסוקים מן המקרא. צריך גם לדעת שיש פה שימושי לשון של העברית העתיקה שהם לא כל כך מקובלים בעברית שלנו. למשל הקונספט של דור אחרון. אנחנו חושבים על דור אחרון, the last generation. זה לא משמעות המילה אחרון בעברית העתיקה. הדור אחרון, כן, למשל בתהילים ע"ח, הכוונה היא הדור הנוכחי, האחרון עד כה, כן? דורות אחרונים זה בעצם ההווה. כאשר אומר המחבר ויוודע את אשר עשה בדור האחרון, הוא בעצם מתאר את אירועי ההווה שלו. ומה המצב בהווה? המצב בהווה הוא שאנחנו, אנחנו הקאט כמובן, כן? זה ברור, כולנו פה בקאט, אחרת לא הייתם כאן. אנחנו חיים בקרב עדת בוגדים. כן? שימו לב, ההקצנה של השיח הפנימי, זה לא המצאה של הדורות האחרונים, זה המצאה של הדורות האחרונים האלה, כן? כל מי שלא איתי הוא נגדי. הם מזכיר משהו, אם אני, ברור לכם שאני מדבר אך ורק על העת העתיקה וכל היקש הוא על אחריותכם הבלעדית, אני לא מקבל את זה שום אחריות. למה הם בוגדים? כי הם שרו מן הדרך. מהי הדרך? הדרך כמובן דרך אדוני, כן?
התקופה הזאת שבה כולם שרים מן הדרך, כולם חוץ מאיתנו, זו התקופה שעליה נאמר הכתוב, כפרה שוררה, כן שרר ישראל. כן, אתם כמובן מזהים מיד איזה פסוק מדובר. כן, לא, לא שרר ישראל, יש הרבה שוררים במקרא, כן? כמובן מדובר בהושע פרק ד', ואני מביא את הפסוק, כי הכתוב עצמו אומר ככתוב, כן? נכון? זאת אומרת, הוא לא אומר לכם איפה, ועוד לא המציאו את החלוקה לפרקים, אז ממילא עוד מספור של פסוקים, אבל הוא בעצם מפנה אותנו לפסוק במקרא, וכשקוראים את הפסוק כולו, רואים שהוא עוד היה עדין בלשונו, כשהוא אמר שהם בוגדים, כי הנביא הרבה פחות דיפלומטי. אם זונה אתה ישראל, אל יאשם יהודה. ואל תבואו הגלגל, ואל תעלו בית אבן, ואל תישבעו חיי אדוני. כן, לא רוצה יותר לשמוע את השבועות שלכם. אתם חוטאים וזונים. כי כפרה שוררה, שרר ישראל, פרה שסטתה מן הדרך, ולכן בהתאמה, אתה ירעם אדוני ככבס במרחב. כן, אז הפרות המשוגעות יהפכו להיות כבשים מסודרות. אז יש כאן בעצם מה אומר, וזה מהלך שחשוב לנו לקראת אחד הטקסטים הבאים שלנו, מה בעצם אומר, אומרת ברית דמשק? אומרת, הפסוק הזה שהושע אמר במאה השמינית לפני הספירה, כשעוד בכלל הייתה ממלכת ישראל שכבר חרבה מאות שנים, כן? הפסוק הזה למעשה לא עוסק במה שנדמה לנו, הוא עוסק בנו. בתקופתנו. כן, זה עיקרון פרשני חשוב מאוד, שעוד אתם תראו כיצד הוא פועל לעומק בטקסטים האלה. המקרא זה עכשיו. הנביאים לא דיברו רק על זמנם, הם דיברו עלינו בזמננו, ואנחנו צריכים להבין את מה שהם אומרים ולהסיק את המסקנות המתבקשות. אז אנחנו נמצאים בתקופה קשה, תקופה שכולם שרים מן הדרך ובוגדים מימין ומשמאל, והכי גרוע, המנהיג שלהם. בעמוד איש הלצון, אשר הטיף לישראל מימי כזב, ויתעם בתוהו לא דרך, להשח גבהות עולם, ולסור מנתיבות צדק, ולשיע גבול אשר גבלו ראשונים בנחלתם, ואת כל הדברים האיומים האלה הוא עושה, למען הדבק בהם את עלות בריתו, להסגירם לחרב נוקמת נקם ברית. כן, אני מודה שכשאני קורא את הפסוקים האלה, אני נזכר בסצנה, אם אתם זוכרים, בסרט הדיקטטור הגדול של צ'רלי צ'פלין, את הנאום של הדיקטטור הינקל, איך הוא מתמלא חרון ברגע שהוא מדבר על היהודים, כן? אז זה הרגע שבו, כן, המחבר הזה מתמלא בחרון אף עברה וזה. כמו שאמרתי, בעצם קשה להבין את הטקסט בלי להבין חלק לפחות מהרמיזות הספרותיות ששתולות בו לאורך כל הדרך. כאשר הוא אומר שהוא קורא למנהיג הזה איש הלצון, ולמעשה, לנו זה נשמע כאילו מדובר בליצן, כאילו מדובר בצ'רלי צ'פלין, אבל לא בלשון המקרא. מי שמכיר את הפסוק שהיחיד בעצם שמופיע בו הביטוי הזה, שם נאמר בישעיה כ"ח, לכן שימו דברי אנשי לצון מושלי העם הזה. את למעשה נרמז כאן שאיש הלצון הוא דמות בעל תפקיד הנהגה, בכיר. כאשר הוא אומר עליו שהוא הטיף לישראל מימי כזב, הוא כנראה רומז לפסוק בספר מיכה, אולי לא רק לפסוק הזה, אבל נסתפק בפסוק הזה, ששוב, בעצם מתאר אותו במילים יותר חריפות, כן? לו איש הולך רוח ושקר כזב, מנהיג שמשקר במצח נחושה, ואז מובא ציטוט, כן? עטיף לך ליין ולשחר. אז האיש הזה בעצם מנסה לשקר אותנו, גם בקוף וגם בקו, כן? והיה מטיף העם הזה. זאת אומרת, בעצם כאשר הוא אומר, הוא משתמש באבני הלבנים שהוא מלקט מהפסוק הזה, הוא רומז לכם שמדובר במנהיג, הוא רומז שמדובר בשקרן פתולוגי, הוא רומז
שמדובר באדם שמנסה לטשטש את דעתנו עלינו, כן? או כשהוא אומר עליהם, ויתאם בתוהו עליו, ויתאם בתוהו לא דרך, גם זה ביטוי שמופיע רק בשני פסוקים במקרא, ושניהם מתאימים לתיאור הדמות הזאת, כן? זה מישהו ששופך בוז על נדיבים, כמובן אנחנו בני הקט הנדיבים, אבל בזים לנו. זאת אומרת, כאן כבר נרמז שרודפים אותנו. או מסיר לב ראשי עם הארץ, זאת אומרת, דמות שבעצם, איך נגיד, פוגעת בהנהגה המסורתית של העם. וכן הלאה וכן הלאה, אפשר להמשיך בפירוט כל הפסוקים שנרמזים בקטע הזה, אבל מה שחשוב עוד פעם לראות, זה שמדובר במחבר, קודם כל, למדן מובהק. זה לא טקסט שנכתב בידי איזה ראש צוות יוטיוב או פייסבוק של פוליטיקאי מסוים. מדובר באדם עם השכלה עמוקה וידע ובקיאות מופלגים במקרא, הוא מניח אותה מידה של בקיאות בקרב קוראיו, הוא רומז להם, הוא מעביר הרבה מאוד מסרים דרך בחירת המילים והביטויים שלו, ודרך זה הוא גם בעצם יוצר תחושה של שיתוף, כי אם אני רומז לכם רמזים ואתם מבינים אותם, אנחנו חלק מאותה קהילת שיח. ואנחנו יכולים לנעץ ולגדף ברמיזות את כל מי שלא איתנו. ולמה עושה איש על הצון את כל הדברים האלה? כי הוא רוצה, הוא חותר להדביק בהם את עלות הברית. אני מזכיר לכם, אם לא עיינתם לאחרונה בספר דברים, אבל זה נכון גם בספרים אחרים בתורה, אבל ספר דברים במיוחד, מקדיש פרקים שלמים לקללות על מי שיפר את מצוות התורה. והתורה, במיוחד בספר דברים, נקראת בשם המפורש ברית. כן? זה ברית בין האל לבין העם. אז בעצם, בזה שאני, אם אני איש על הצון, גורם לכם לא לקיים את מצוות התורה כהלכתן, למעשה אני מעמיד אתכם בסכנה. אני בעצם גורם לכך שאתם תהיו נתונים לסכנת התממשות הכללות של יבואו על מי שמפר את הברית. והדבר הזה מורגש שוב פעם בביטוי של חרב נוקמת נקם ברית, שנאמרת במפורש כאיום על מי שיפר את הברית עם אלוהים בסוף חטיבת החוקים שנקראת ספר הקדושה בספר ויקרא, כן? והבאתי עליכם חרב נוקמת נקם ברית. תפרו את הברית, אני אדאג שאתם תחטפו על הראש. אז הבוגדים שהולכים, או שרי הדרך, שמאבדים את הדרך בגלל הטפת השקר של איש על הצון, בעצם מעמידים בסכנה את כולנו. החורבן מתקרב כיוון שאתם חוטאים. עכשיו, אולי אתם אומרים, אנחנו לא מתכוונים לחטוא, אנחנו עושים רק מה שאומרים לנו. טוב, אתם לא מקשיבים לאנשים הנכונים. תקשיבו לי, מורה הצדק, אז תלכו בדרך הנכונה. כל עוד אתם לא עושים את זה, אתם בעצם דורשי חלקות, בוחרים במהתלות, מצפים לפרצות, וכן הלאה וכן הלאה. זאת אומרת, יש כאן סדרה של מחמאות מפוקפקות, שהמחבר חולק לדעות מתנגדיו, על כל אחד מהם שוב פעם היה אפשר להרחיב ולראות מאיפה הוא נלקח ולמה הוא רומז, אבל אני רוצה רק שתשימו לב על ויצפו או ויצפו לפרצות. כי כאן נרמז משהו מסוג הדברים, מסוג הוויכוח הממשי בין הקבוצות האלה, מהן הפרצות, מכמה מקומות אחרים אפשר ללמוד, אם כי זו כמובן השערה פרשנית ואפשר להתווכח עליה, שהפרצות הן הקלות במימוש המצוות. זאת אומרת, אם יש פרצה וזה לא נאמר במפורש שאסור, אז זה מותר. אז כאן אפשר להתנהג בשתי דרכים. אם משהו לא נאסר במפורש, אפשר להגיד אז זה מותר. אבל אפשר גם לומר, צריך ללמוד קל וחומר, כן? אם נאסר דבר יותר חמור, אז גם זה אסור. אז כאן בעצם נפתח הפתח למחלוקת הלכתית, האם צריך להקל או להחמיר, כן?
והדבר הזה כנראה נרמז בביטוי הזה. והתוצאה הבלתי נמנעת היא שאתם, סליחה שזרקתי אתכם לרגע מהקבוצה, מצדיקים רשע ומרשיעים צדיק. אתם מנהלים את כל דיניכם לפי סולם ערכים מעוות, ומפרים חוק וכן הלאה. והעונש על כל הדברים האלה לא יאחר לבוא. ויחר אף אל בעדתם להשם את כל המונם ומעשיהם הם נידה לפניו. זאת אומרת, תומעה. זאת אומרת, נפסק כאן שבעקבות עשיית המעשים הללו בדרך הלא נכונה, שימו לב, גם אם אתם עצמכם מאמינים שאתם מקיימים את זאת, אבל אתם מקיימים אותם לפי דרכו של איש על הצון, אתם בעצם חוטאים ומחטיאים וסופכם חורבן. אז מה ראינו מהקטע הזה, וזה רק קטע כמובן קטן. קודם כל אתם רואים שהקבוצה שבשמה ועבורה נכתב הטקסט הזה, קושרת את עצמה באופן רצוף לישראל המקראי. בדילוג נחשוני על 400 שנים. כן? כל מה שקרה ב-400 השנים האלה מבחינתם לא קרה. אנחנו ישראל האמיתי, אם תרצו. אנחנו ההמשך האותנטי היחיד של ישראל הקדום, ולכן עלינו מוטלת החובה לשמר ולקיים את הברית כהלכתה. מתוך השורש הזה שנשמר בסתר במשך 390 שנה, קמה קבוצה שלפי עדותה העצמית גיששה את דרכה בחוסר הבנה לאיזה כיוון ללכת, עד שקם לה המנהיג הקריזמטי שמכונה בספרותה בשם מורה הצדק. נפגוש אותו עוד רגע עוד פעם. אבל כל שאר האנשים שאינם מקבלים את תורתו של מורה הצדק, הם בוגדים, שרים מן הדרך ובגדול רשעים. והגרוע מכולם זה המנהיג שלהם, אותו איש על הצון אשר הטיף לישראל מימי כזב, שבמקומות אחרים נקרא פשוט בקיצור מטיף הכזב. והוויכוח הוא לא ויכוח תיאורטי, הוא לא ויכוח על פרטים של הלכות בלבד, הוא לא רק ויכוח על אידיאולוגיה, הוא ויכוח קיומי, מכיוון שאם אנחנו לא נקיים את המצוות כראוי, סופנו יהיה חורבן מוחלט. שאלה גדולה שאני לא יכול לענות עליה כרגע. ואני רוצה לחלץ מתוך התיאורים האלה, אם כן את הפרטים העיקריים, אנחנו המעטים הצודקים מיוחדים לעומת כל השאר הרבים והטועים. יש לנו כמובן השתקפות כאן של אופוזיציה פוליטית, זה ברור שיש כאן גם מאבקים על כוח פוליטי, כי על מטיף הכזב נרמז לנו שהוא מושל. יש כמובן מחלוקת אידיאולוגית מאוד קשה, על פירוש התורה, וכל העניין אפוף באפירה אפוקליפטית של תחושה בחורבן ממשמש ומתקרב. הרחבתי בעניינה של ברית דמשק, ואני קצת רוצה להאיץ כדי להתקרב יותר מהר אל הסיום, למרות שיש לנו הרבה טקסטים, ולא על כולם נסתכל באותה מידה של עמקות. אם זה מורה הצדק מתקשר, תגידו לו ש... זה ייקח קצת זמן עד שנגיע. אני מסתכל על פשח חבקוק, שהוא חיבור פרשני, על כל ספר חבקוק, על שני פרקיו הראשונים של ספר חבקוק, פסוק פסוק, כל קטע מתפרש, אבל בעצם כפי שאתם תראו מיד, הפירוש הוא פירוש אקטואליסטי. כן? אומר הפרשן, חבקוק, נדמה היה לו שחבקוק שהוא מנבא על הכסדים של המאה השישית לפני הספירה, בעצם הוא מדבר עלינו. כאשר חבקוק אומר, הוי בונה עיר בדמים ויכונן קריה באבלה, הלא הנה מאים אדוני צבאות יגעו עמים בדי אש ולאומים בדי ריק יעפו, פשר הדבר לאמיתו של דבר הוא על מטיף הכזב, חברנו משכבר הימים, אשר התעה רבים לבנות עיר שב בדמים ולקים עדה בשקר ועבור כיבודה. לוגיה רבים בעבודת שווא ולהורותם במעשי שקר,
להוות עמלם לריק. ולמה? כי הוא רשע מרושע. בעבור יבואו למשפטי אש אשר גדפו ויחרפו את בחירי אל. כן? אז יש כאן הרחבה של דברים שכבר ראינו. אני רוצה רגע להתקדם למה שהוא אומר על, על ה-good guys. אומר הנביא, על משמרתי אעמודה והתייצבה על מצורי, ואצפה לראות מה ידבר בי, ומה אשיב או ישיב על תוכחתי, ויענני אדוני ויאמר, כתוב חזון, ובער על הלוחות למען ירוץ הקורא בו. פשרו, יש לנו כאן כמה שורות שעבדו, וידבר אל אל חבקוק לכתוב את הבאות על הדור האחרון, אבל את גמר הקץ לא הודיעו. זאת חבקוק תעד את מה שאלוהים אמר לו, מה שאלוהים הכתיב לו, אבל חבקוק לא הבין מה משמעות הדברים, כי את זה אלוהים לא אמר לו. למי אלוהים גילה את משמעותה האמיתית של נבואת חבקוק? ואשר אמר למען ירוץ הקורא בו, פשרו על מורה הצדק, אשר הודיעו אל את דברי, את כל רזי דברי עבדיו הנביאים. מורה הצדק הוא היחיד של הראשונה הבין את משמעותם האמיתית של דברי חבקוק עצמו, וזה בזכות העובדה שהאל בחסד של התגלות העניק לו את המפתח הפרשני להבין בעצם את דברי הנביאים. הוא היחיד מאז ומעולם. אז הוא מבין שבעצם חבקוק מדבר עלינו ועל זמננו, אבל, ואנחנו כולנו מצפים כמובן שעידן הרשעה ייעלם כמה שיותר מהר, ואנחנו ננצח, כי הרי אנחנו צודקים, נכון? אז ברור שאנחנו ננצח באירוויזיון. אוקיי. כי עוד חזון למועד יפיח לקץ ולא יחזב, דברי הנביא, פשרו אשר יארוך הקץ האחרון יותר על כל אשר דיברו הנביאים, כי רזי אלה ייפלה. מה אומר כאן הפרשן? הוא אומר, חבר'ה, זה ייקח זמן. צריך אורך רוח, צריך כושר איפוק, הנביאים אמרו שזה יקרה מהר, זה ייקח יותר זמן ממה שנדמה לנו, למה? אני לא יודע, רזי אל, כן? יש לו איזושהי תוכנית גדולה יותר. אבל על יאוש, אם יתמהמה, חכה לו, כי בו יבוא ולא יאחר, כך אמר הנביא במפורש. פשרו על אנשי האמת, עושי התורה, אשר לא ירפו ידיהם מעבודת האמת, גם בהימשך עליהם הקץ האחרון. זאת אומרת, אנחנו יודעים שזאת האמת, ועם זה צריך לנצח ואסור לפקפק. שימו לב, כשצריך להגיד כל כך הרבה פעמים שאסור לפקפק, זה כמובן מראה לנו שיש ספקות שמתגנבים ללב כמה מהאנשים. כי כל קיצי אל יבואו לתיקונם, כאשר חקק להם ברזי עורמתו. זאת אומרת, עידן הגאולה יגיע בסוף, רק יש לו את החשבונות שלו. אז אנחנו רואים שבעצם מה שקורה דרך, בטקסט הזה, זה שפרשנות המקרא היא כלי להעביר דרכו את פירוש המציאות שלהם. הם נתלים בדברי הנביא, אבל דרכם הם למעשה מפרשים את מציאות זמנם לפי תפיסתם הכיתתית. המאוד מאוד מגמתית, כן? הם אומרים, דברי האל לא נאמרו רק לשעתם. אם האל אמר אותם, יש להם משמעות נצחית. כל מה שצריך לדעת זה להבין איך הם חלים על תקופתנו. הנביאים לא הבינו את זה, הם היו מוגבלים, אבל מורה הצדק קיבל מן האל עצמו את היכולת להבין את משמעותם האמיתית, שהיא כמובן משמעותם לזמננו של דברי הנביאים. וכיוון שסמכותו היא סמכות אלוהית, זה אומר שכל ערעור על סמכותו הוא בהכרח ערעור מוטעה וכוזב, כן? כי האל עצמו חנן אותו בדעה הזאת. אבל יש גם תובנה, וזה מראה לנו שהטקסט הזה כבר נכתב, וזה מרחק זמן מההתלהבות הראשונית של ממורי הצדק, כן? שזה לוקח יותר זמן ממה שחשבנו קודם כן. ואתם רואים איך העניינים הפרשניים הם לבסי ביטוי או שלובים ושזורים בוויכוח על סמכות שהיא גם פוליטית אבל גם רוחנית. זה בין השאר מקודד מאבקי כוח. ועוד דבר אתם רואים שהחלוקה המאוד פשטנית שכולנו עושים בין ה-good guys ל-bad guys היא כאן כבר מגובשת יותר.
היא כבר הופכת להיות תפיסת עולם קצת הייתי אומר דו-ממדית, יש רק טוב ורע, יש רק שחור ולבן, אנחנו אנשי האמת, כל השאר הדת שקר. ואם כך אנחנו רואים את העולם, אין שום מקום לפשרה, אין שום מקום להסכמים קואליציוניים, זה אין, אין לי מה לדבר איתכם בכלל, אתם הדת בוגדים. ואם ככה, אז אני כבר לא רק מפחד מהחורבן, אני גם מחכה לו, כי אני רוצה לראות, אני מורה הצדק, כן? אני רוצה לראות שהרשעים מושמדים, זה ישמח אותי, כן? כי הם היו רשעים מההתחלה ועד הסוף, והגיע הזמן שמישהו יטפל בהם. ההתפתחות הזאת מתעצמת, כן? בסרך היחד, או לפחות בחלק מהחיבורים שנכנסו לסרך היחד, כגון החיבור הזה, תורת שתי ארוחות, שבעצם נותן לנו את התיאוריה הקוסמולוגית של בני העדה, כן? איך הם תופסים בכלל את היקום, לא רק את ההיסטוריה שלהם עצמם. כן? אני מתחיל בפסקה השנייה. מאל הדעות כל הווה ונהיה. ולפני היותם של כל הבריות, הכין כל מחשבתם. ובהיותם לתעודותם, כמחשבת כבודו ימלאו פעולתם ואין להשנות. כן, זאת פסקה שלמעשה מבטאת את העיקרון שנקרא בלועזי דטרמיניזם או בעברית תורת הגזרה הקדומה. זה אומר, האל כבר תכנן הכל מראש וכל יצור נברא רק מממש את התוכנית שיועדה לו עוד לפני הבריאה. אם תרצו, אלוהים כתב אלגוריתם וכל המציאות היא פשוט מימוש של האלגוריתם הזה. אין, כמובן בעולם כזה אין בחירה חופשית. כן. בידו משפטי כל, והוא יכלכלם בכל חפציהם. והוא, כן, זה צורה קצת כמו בערבית, הוא, כן, ברא אנוש לממשלת תבל, וישם לו שתי רוחות להתהלך בם עד מועד פקודתו. הן הרוחות האמת והעוול. במעיין אור תולדות האמת. וממקור חושך תולדות העוול. ביד שר אורים ממשלת כל בני צדק, בדרכי אור התהלכו, וביד מלאך חושך כל ממשלת בני עוול, ובדרכי חושך התהלכו. שימו לב מה בעצם קורה כאן. החלוקה הדיכוטומית בין טוב ורע הופכת להיות תפיסת עולם דואליסטית. שתי רשויות. העולם נשלט בידי שני כוחות על, מלאך החושך מצד אחד ושר אורים מצד שני. אם כן, החלוקה של טוב ורע בעצם חוצה, היא לא רק בתחום האנושי, היא חוצה את כל המציאות, זה כל העולם, כל האנושות וגם העולם העליון, עולם המלאכים. כן? ומה הראיה הפיזיקלית שזה ככה? שגם במציאות אנחנו רואים התחלפות בין אור לחושך, זאת אומרת בין טוב לרע. אז כל המציאות כולה בעצם ממחישה את החלוקה הזאת. אם כן, אתם רואים איך התפיסה, כמו שאמרתי, הדיכוטומיה הפשטנית שראינו בהתחלה, הופכת כאן לתיאוריה פיזיקלית, אם תרצו, שבעצם מסבירה איך העולם עובד. ובמלאך חושך, טעות כל בני צדק. וכל חטאתם ואבונותם ואשמתם ופשעי מעשיהם בממשלתו לפי רזי אל עד קיצו. וכל נגיעיהם או נגועיהם ומועדי צרותם בממשלת מסתמתו וכל רוחי גורלו להכשיל בני אור. אם כן, מלאך החושך הוא לא רק מי שאחראי על כוחות הרוע, מלאך החושך הוא גם מי שאחראי לנסות להכשיל את בני האור. עכשיו, אני לא יודע אם יש לכם, חוויתם את זה הרבה בחיים, אבל אני בטוח שבתור בני אור, אתם חוויתם את זה שלפעמים גם אתם טועים. גם אתם חוטאים. לפעמים אתם אפילו יודעים שאתם חוטאים. אז הסירו דאגה מלבכם. זה לא אתם. זה מלאך החושך שמטעה אתכם. אתם צריכים רק לדעת לעמוד בפני הפיתויים. אבל אם כבר חטאתם, אז תדעו לכם שמצפונכם נקי. כמובן שזה בא להתמודד עם בעיה פסיכולוגית מאוד עמוקה. כי אני לא יודע, אף פעם לא הצלחתי להיות בן אור לכל הדרך, אבל נראה לי שזה ג'וב לא קל.
אבל אל ישראל ומלאך אמיתו עזר לכל בני אור. כן, אפשר לשאול את עצמנו איזה עזר הם, אם הוא נתן אותם ביד בני מלאך החושך, אבל נושו, לא נחקור במופלא מאיתנו. אז אתם רואים איך בעצם אנחנו הופכים, עברנו כאן עוד שלב, ובעצם אנחנו מסבירים את כל המציאות כולה, הפיזיקלית והקוסמולוגית, באמצעות החלוקה הזאת של טוב ורע. אתם רואים שאנחנו מגיעים לתפיסת עולם מאוד דטרמיניסטית, עם מקום מאוד מצומצם עד בלתי קיים, אכן לרצון חופשי. וזה הופך את תפיסת עולמנו לתפיסה מאוד קודרת. כי אם הכל צפוי, והכל ממילא ביד מלאך חושך, ויש רק כמה בני אור מסכנים שעושים את מאמצם וגם הם נכשלים כל הזמן, אנחנו חיים בעולם רע מאוד, רע ומר. כל מה שנותר לנו לעשות זה רק להחזיק מעמד בשיניים עד שתגיע הגאולה. ובזה שאנחנו דוחפים את האל לראש הפירמידה הזאת, כדי שהוא יעמוד מעל הכוחות של מלאך האור ומלאך החושך, אנחנו בעצם מרחיקים אותו מאוד מאיתנו. וזה בלתי אפשרי לעמוד בזה מבחינה רוחנית ודתית. ולכן תפיסת העולם הכיתתית מתחילה להתמלא בהמוני מלאכים, שאת חלקם כבר ראינו וחלקם מופיעים בחיבורים אחרים, שנועדו לגשר על הפער האדיר הזה בין המלאכים לבינינו. אני רץ קדימה, כן? עוד 10 דקות אנחנו נסיים כדי להשאיר זמן לשאלות, אבל אני רוצה שתראו איך כל התיאוריה המופשטת הזאת מקבלת ביטוי מעשי. כן? בפרקטיקה של החיים בקט. כן, ולא היה לנו זמן, הייתי מחלק אתכם לשתי קבוצות והיינו עושים את הדבר הזה, אבל אין לנו זמן. יש לנו תיאור מפורט מאוד של איך מנהלים את טקס הברית של הכת. בכל שנה, לא נאמר במפורש מתי, אבל יש הסבורים שהכוונה היא שזה קרה בחג השבועות, הוא חג מתן תורה, הכת נהגה לערוך טקס של חידוש הברית. כל חבר בכת קיבל על עצמו ואישרר את קבלת הברית על עצמו. וזה סדר הטקס. וכל הבאים בסרך היחד, כן, בסדר העדה שנקראת יחד, יעבורו בברית לפני אל, ויקבלו על עצמם לעשות ככל אשר ציווה, ולא לשוב מאחוריו מכל פחד ואימה ומצרף נישואים בממשלת בליעל. אני מקבל על עצמי א', לעשות כל מה שכתוב, ב', לא לסגת משום דבר, לא לפחד, גם אם כוחות האופל מנסים להטעות אותי. ובעוברם בברית יהיו הכהנים והלוויים מברכים את אל ישועות ואת כל מעשי אמיתו, וכל העוברים בברית אומרים אחריהם אמן אמן. כן, כי זה ביטוי הקבלת הברית. ואז שימו לב איך הטקס מתבצע. הכהנים מספרים את צדקות אל במעשי גבורתם, ומשמיעים את כל חסדי רחמים על ישראל. זה תפקיד הכהנים. ואילו הלוויים מספרים את אבונות בני ישראל, וכל פשעי אשמתם וחטאתם בממשלת בליעל. אז יש מי שמונה את הדברים הטובים, ויש מי שמונה את המעשים הרעים, וכל העוברים בברית ביניהם מודים אחריהם לאמור, נעבנו, פשענו, חטאנו, הרשענו, אנו ואבותינו מלפנינו, אתם זוכרים איך התחלנו? שכולם הבינו שאשמים הם? כן? בלכתנו קרי בחוקי אמת, וצדיק אל אשר עשה משפטו בנו ואבותינו, ורחמי חסדו גמל עלינו מעולם ועד עולם. אז יש לנו כאן וידוי על החטא כחלק אינטגרלי מטקס הברית. אפשר להגיד על זה עוד הרבה דברים, אבל אני רוצה שתראו את המשך הטקס. אחרי הוידוי, הכהנים מברכים את כל אנשי גורל אל, הולכים תמים בכל דרכיו ואומרים, יברכך בכל טוב, וישמורך מכל רע, ויאר לבך בשכל חיים, ויחונך בדעת עולמים, וישא פני חסדיו לך לשלום עולמים. כן, אתם כבר מזהים מאיפה זה מגיע, כן? והלוויים מקללים את כל אנשי גורל בליעל,
וענו ואמרו, ארור אתה בכל מעשה רשע אשמתך, ייתנך אל זעבה ביד כל נוקמי נקם, ויפקוד אחריך קלה ביד כל משלמי גמולים. ארור אתה לעין רחמים כחושך מעשיך, וזעום אתה באפלת אש עולמים. לא יחונך אל בקוראיך, ולא יסלח לכפר אבוניך. יישא פני אפו לנקמתך, ולא יהיה לך שלום בפי כל אוחזי אבות. וכל העוברים בברית אומרים אחר המברכים והמקללים, אמן, אמן. ואתם כמובן מזהים שמאחורי הטקסט הזה נמצאת ברכת כהנים, גם מאחורי הברכה לעוברים בברית וגם מאחורי הקללה, בהיפוך הדרך, כן, בהיפוך. ואתם מבינים, זה בעצם עוד פעם בדיוק המהלך של הפשר. הפסוקים שבתורה נאמרו על כלל ישראל, עכשיו בעצם חלים רק על הקבוצה הקטנה הזאת של הכת, כן, ומי שמקיים את הברית לפי הבנתה היא. כי אנחנו ורק אנחנו ישראל, כל האחרים הם בוגדים. ואתם רואים איך בעצם הטקס הזה מממש בכל פרטיו את עולמה של החוויה הכיתתית שראינו להיבטיה השונים. אני רוצה בכל זאת בדקות, כמה, 4 דקות שנותרו לי, להעביר אתכם, לפקוח את עיניכם איך מרגיש חבר אינדיבידואל בקט. כי עד עכשיו דיברנו על הקט כקבוצה, אבל מה, איך מרגיש חבר בקט? אנחנו לא יודעים מי הוא החבר הזה, אבל יש לנו אוסף של שירים כיתתיים שכתובים בגוף ראשון, איננו יודעים מי חיבר אותם, אבל ברור שהוא היה חבר הקט, יש הסבורים שזה אפילו היה מנהיג הקט, יש המפליגים לסבור שזה היה מורה הצדק, אבל איננו יודעים זאת. מכל כך ברור שהוא חש כחבר. ואני רוצה שתראו בדיוק את איך העולם הזה הוא עולם דו-קוטבי, זה עולם שמתלטל בין חוויה של התעלות אדירה, אנחנו המעטים הצודקים, לבין חוויה של ייאוש מאוד עמוק מהמציאות. עודך אדוני, כי פדית נפשי משחת, ומשאול אבדון העליתני לרום עולם, ואת הלכה במישור לאין חקר, ואדעה כי יש מקווה, כן, זו מילה נרדפת לתקווה, לאשר יצרת מאפר לסוד עולם. ורוח נעבה, כן, רוח מעוותת, תיהרת מפשע רב. להתייצב במעמד עם צבא קדושים, ולבוא ביחד עם עדת בני שמיים. כן, הבחירה בנו היא בחירה שמעלה אותנו מעולם החטא, ושמה אותנו על אותו מישור כמו המלאכים שמשרתים אותך. וטפל לאיש גורל עולם עם רוחות דעת, להלל שמך ביחד רינה, ולספר נפלאותיך לנגד כל מעשיך, כן? זה החוויה העליונה, להיות מסוגל להשתתף בשירת השבח לאל, באותו מעמד יחד עם המלאכים. זה הפסגה. אבל מאיפה הגענו לשם? ואני? יצר החומר. מה אני? מגובל במים. ולמי נחשבתי? ומה כוח לי? כי התייצבתי בגבול רשעה ועם חלקאים בגורל. אני כלום, אני עשוי אפר מן האדמה. איך אני יכול להתמודד עם כל הרשע הזה ששוטף את העולם? ותגור נפש אביון עם מהומות רבה, והבות מדהבה עם מצעדי. בהיפתח כל פחי שחת, והיפרסו כל מצודות רשעה, ומכמורת חלקאים על פני מים, כן, זה תיאור הרשע שמשתולל בעולם, אני מדלג קצת, בנפול קו על משפט וגורל אף על נעזבים, ומתח חימה על נעלמים, וקץ חרון לכל בליעל. איך אני אתמודד עם הרשע והחורבן הבלתי נמנע הזה שעומד להגיע? ועכשיו שימו לב איך בעצם הוא כל כך שוקע בתוך תיאור החורבן הזה, ומתענג אליו במין אקסטזה קצת מזוכיסטית. וחבלי מוות אפפו לאין פלט, והלכו נחלי בליעל על כל אגפי רום, באש אוכלת בכל שנה בהם, להתם כל עץ לח, ויבש מפלגיהם. אפילו הפלגים, כן, פלגי המים התייבשו.
ותשוט האש בשביבי להוב עד אפס כל שיטיהם. באושי חמר או חומר תעוקל וברכו היבשה. יסודי הרים, עד כדי כך, יסודי הרים יהיו לשריפה ושורשי חלמיש לנחלי זפת. איזו עברית, נכון? ותעוקל עד תהום רבה. החורבן יהיה כל כך טוטלי שהוא יגיע עד לתהום, ויבקעו לאבדון נחלי בליעל, ויהמו מחשבי תהום בהמון גורשי רפש. ואפשר עוד להמשיך, אבל אני חושב שקיבלתם את הרמז, ואתם בעצם תצאו מפה בדיכאון הרצוי והצפוי. אז עשינו מהלך רחב, אפשר על כל טקסט כזה היה לדבר שעתיים, אבל אני חושב שקיבלתם תמונה, או לפחות ניסיתי להביא לכם תמונה רחבה, מן הסיפור שאנחנו בני הקד סיפרנו לעצמנו, דרך האופן שבו אנחנו מארגנים את הקבוצה ומקיימים את הטקסים שלנו, דרך האופן שבו אנחנו קוראים את המקרא ודרכו את המציאות, עד לבעיות שאיתן אנחנו הולכים לפסיכולוג שלנו, ואז הוא קופץ מעבר לגדר אל ים המלח. תודה רבה לכם על ההקשבה, ואם יש שאלות אני אשמח לענות.